בהמשך לעצומה של ישראלים שקראה לפרלמנטים באירופה להכיר במדינת פלסטין, יוזמים אישי ציבור ישראלים עצומה נוספת. העצומה מופנית על חברות מועצת הביטחון של האום וקוראת להן להצביע בעד קביעת מועד לסיום הכיבוש, על פי ההצעה הירדנית. בימים אלו הרכב מועצת הביטחון משתנה, ולפלסטינים יש סיכוי טוב יותר לזכות ברוב של 9 חברות. על הרוח הגבית שמעניקים ישראלים למהלך, שמענו לאחרונה מפי אלון ליאל. והאום פה הוא המפתח, ולכן מועצת הביטחון היא קריטית. היא קריטית, למה? כי אם יש 9, ויש דיון, כמו שהפלסטינים מבקשים, על סיום מסע ומתן תוך 2 ונסיגה תוך 3 שנים, ונגיד אמריקאים לא מטילים על זה וטו, נגיד יטילו וטו פעם אחת, נעשה פעם שנייה, שלישית, רביעית, עד ש... לא יוכלו להטיל וטו. ואני זוכר, כשהייתי מנכ״ל, בשנה הראשונה של האינטיפאדה השנייה, אני זוכר שהשגריר האמריקאי צלצל אליי אחרי 4-5 וטו, והוא אמר, אנחנו לא יכולים יותר. אתם עושים לנו את היחסים עם כל המזרח התיכון. כמה וטו הם יוכלו להטיל? איזה מחיר אמריקה מוכנה לשלם בשבילנו? עכשיו, אם זה עובר, מתחיל לתקתק שעון של הפסקת הכיבוש, אבל אמיתי, שאחריו באמת יכולות להיות סנקציות, מטעם האום, שאם זה עובר, פלסטין תוכל להיכנס כמדינה חברה לאום. אם פלסטין מדינה חברה, אנחנו כובשים של מדינה חברה באום. יש ישראלי אחד שמוכן לעלות על הדעת שיסלקו אותנו מהאום? מתוך נוסח העצומה, אנו החתומים מטה, אזרחי ישראל, קוראים לכל הממשלות החברות במועצת הביטחון לתמוך בהצעת החלטה שתקבע מועד לסיום הכיבוש הישראלי ושתקצוב את משך המסע ומתן בין ישראל לפלסטינים. קביעת מועד לסיום הכיבוש והחלטה על עקרונות להסכם שלום יאפשרו לישראל ולפלסטין סיכוי לחיים בשלום, שוויון וביטחון, זו לצד זו. עד כה חתמו מעל 450 ישראלים על העצומה. ניתן להיכנס לאתר עצומה ולהוסיף את חתימתכם.